את יכולה להגיד משהו? משהו? לפורטוגזית תגידי משהו, אני מצלמת וידאו. ואז נשלח לך ביוטיוב. מה אני אגיד? את לא יודעת פורטוגזית? אני יודעת. נו, יאללה. נו. אני נמצאת בירושלים, ויש פה שלג. בסדר. קדימה. מתי יכולה? עכשיו. אוי! לא, אני מנסה לנסים את הנעליים. חייו יקטן נבנדו. וואו! ואני מצאת איזה נעליים נשים.